האיש עם השערות. פעם, לפני הרבה זמן, ראיתי איש קטן עם שערות ארוכות שמכסות את חצי רמת גן. כשהוא עובר את הכביש, האוטובוסים עוצרים, ואז אפשר לראות שקודם עובר לו איש קטן, אחר כך עוברות שערות. כן, לאיש היה שיער בלי סוף, לקח לו 3 ימים לחפוף. אחר כך על חוטי הכביסה שבחוץ, תלה לייבוש את שערו הרחוץ. בכל בוקר קלה לו 1,000 צמות, ועם שערות היא תר רחובות. ובערב, כשהיה הביתה שב, היה פורע את צמותיו, ומוצא מקלות של ארטיק, אבנים וניירות, וגור חתולים שהסתבך בשערו. ראיתי אותו כשהייתי ילד. מאז לא ראיתי אותו יותר. אולי הוא נסע לארץ אחרת, ויכול להיות שהוא פשוט הסתפר.